כלל ראשון, תעשו כושר למוח, וכושר למוח מכל הלב. אז תפתחו את הראש, זה לא רק סודוקו, זה לא רק תשחצים. תלמדו לנגן בצ'לו, תלמדו ערבית, תלמדו ספרדית. המוח צריך להרגיש שהוא מתאמץ, לדחוף את המעטפת, להגיע לגבולות שלו, לאתגר את עצמו שוב ושוב, כמו בחדר כושר. הכלל השני, אחרי חדר כושר למוח, חדר כושר לגוף. צריך בין 120 ל-150 דקות בשבוע, זאת אומרת שעתיים עד שעתיים וחצי, פעילות אירובית מאומצת. צריכים להפעיל את המערכת קרוב לקצה, אוקיי? אוכל, זה הכלל שלי. מזון לנשמה, מזון למוח. דיאטה ים תיכונית, עם כל השפע ועם כל הבריאות שמציעה, ומעט מאוד בשר ולא בשר אדום, ולהרגיע עם על האש, זה לא רק דופק לנו את העורקים, זה גם דופק לנו את המוח. כלל רביעי, מעקב רפואי ונוירולוגי סדיר, יתר לחץ דם, סוכרת סוג 2, כולסטרול גבוה, בעיות המערכת החיסונית, בכל הדברים האלה אפשר לטפל ולאזן לפי עצת הרופא, לא לקחת ויטמינים סתם ככה, חסר לכם, תיקחו, לא חסר לכם, אל תיקחו, אתם יודעים מי אוהב ויטמינים? תאי סרטן מאוד אוהבים ויטמינים. הכלל החמישי והאחרון, תחיו טוב, הראיתי כבר, דיכאון הורג, דיכאון עושה דמנציה, ואני לא מדבר על זה דיכאון מלאכולי, אלא על האנשים שמאבדים את הטעם ואת הברק בעיניים. זה לא טוב. תקיפו את עצמכם באנשים וקהילה מחבקת, תייצרו מצבים שבהם אנשים זקוקים לכם. תתנדבו, תפעלו, כי כשאנחנו צריכים אותנו, כשאנחנו מביאים תועלת, אז יש טעם לחיים.